פרק סמך ה'. נדרשתי ללא שאלו, נמצאתי ללא ביקשוני, אמרתי הנני הנני, אל גוי לא קורא בשמי. פרסתי ידיי כל היום אל עם סורר, ההולכים הדרך לא טוב, אחר מחשבותיהם. העם המכעיסים אותי על פניי תמיד, זובחים בגנות ומקטרים על הלבנים. היושבים בקברים ובנצורים ילינו, האוכלים בשר החזיר ומרק פיגולים כליהם. האומרים קרב אליך, אל תיגש בי כי קדשתיך, אלה עשן באפי, אש יוקדת כל היום. הנה כתובה לפניי, לא אחשה כי אם שילמתי ושילמתי על חיקם. עוונותיכם ועוונות אבותיכם יחדיו, אמר אדוני, אשר כיתרו על ההרים ועל הגבעות חרפוני, ומדותי פעולתם ראשונה אל חיקם. כה אמר אדוני, כאשר ימצא התירוש באשכול, ואמר אל תשחיתהו, כי ברכה בו, כן אעשה למען עבדי לבלתי השחית הכל. והוצאתי מיעקב זרע, ומיהודה יורש הרי, וירשוה בחירי, ועבדי ישכנו שמה. והיה השרון לנווה צאן, ועמק עכור לרבץ בקר, לעמי אשר דרשוני. ואתם עוזבי אדוני, השכחים את הר קודשי, העורכים לגד שולחן, והממלאים למני ממסך. ומניתי אתכם לחרב, וכולכם לטבח תכרעו. יען קראתי ולא עניתם, דיברתי ולא שמעתם, ותעשו הרע בעיניי, ובאשר לא חפצתי, בחרתם. לכן כה אמר אדוני אלוהים, הנה עבדי יאכלו ואתם תרעבו, הנה עבדי ישתו ואתם תצמאו, הנה עבדי ישמחו ואתם תבושו, הנה עבדי ירונו מטוב לב ואתם תצעקו מכאב לב, ומשבר רוח תיילילו. והנחתם שמכם לשבועה לבחירי, והמיתך אדוני אלוהים, ולעבדיו יקרא שם אחר. אשר המתברך בארץ, יתברך באלוהי אמן, והנשבע בארץ, יישבע באלוהי אמן, כי נשכחו הצרות הראשונות, וכי נסתרו מעיניי. כי הנני בורא שמים חדשים, וארץ חדשה, ולא תזכרנה הראשונות, ולא תעלנה על לב. כי אם שישו וגילו עד עד, אשר אני בורא, כי הנני בורא את ירושלים, גילה ועמה משוש. וגלתי בירושלים, וססתי ועמי, ולא ישמע בה עוד קול בכי וקול זעקה. לא יהיה משם עוד עול ימים וזקן, אשר לא ימלא את ימיו, כי הנער בן מאה שנה ימות, והחוטא בן מאה שנה יקולל. ובנו בתים וישבו, ונטעו חרמים ואכלו פריים. לא יבנו ואחר ישב, לא יטעו ואחר יאכל, כי כימי העץ ימעמי, ומעשה ידיהם יבלו וחירי. לא יגעו לריק, ולא ילדו לבהלה, כי זרע ברוכי אדוני המה, וצאצאיהם איתם. והיה טרם יקראו, ואני אענה, עוד הם מדברים ואני אשמע, זאב וטלה ירעו כאחד, ואריה כבקר יאכל תבן, ונחש עפר לחמו, לא ירעו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, אמר אדוני.